תמיד רציתי לעשות את זה. שלום לכולם, כאן בועז. תודה רבה לכל מאות הנרשמים לרשימת ההמתנה לאתר מאגר אימוני הכושר של ישראל. זהו, אוטוטו זה קורה, והנה התאריך, 10/1/2021, זה התאריך בו יושק האתר. כל מי שנרשם לרשימת ההמתנה יקבל למייל שלו את שם האתר, הכתובת, ותהיה לו גישה ראשונית לאתר ולכל התכנים. הכל יהיה פתוח בחינם. עכשיו, אם יש מישהו שאתם מכירים שהתוכן הזה יכול לעזור לו בתחתית, אוקיי, בתחתית הסרטון או למעלה, יהיה רשום הקישור להצטרפות לרשימת ההמתנה. נתראה בקרוב. בהצלחה.